שלום, אנחנו בדף ו' ממסכת כריתות. למרות שכולנו אומרים, קוראים יותר מפעם אחת את פתאום הקיטורת, נראה שכמעט כולנו, שפוגשים אותה דרך הסידור, מפספסים את פרטיה המרובים ואת משמעויותיה המרובות. בדף שלנו, דף ו' עמוד א', נפגוש את אחד, את הפירוט או הסבר של המרכיבים של הקטורת. אתמול פגשנו את המרכיבים של שאלה מן המשחה והיום נתבונן במה שמופיע בפרשת כי תישא ואת הנוסח שאנחנו קוראים המופיע שמקורו כאן אצלנו בגמר. בתחילה ביארנו בכותרת הנלווית שהמילה פיטום היא בעלת משמעויות נוספות וכאן המשמעות היא רכיחה. רכיחה היא למעשה הכנה של מרכיבים שונים במינון מסוים, זה יכול להיות אוכל, זה יכול להיות תרופות, כיום בדרך כלל ההבחנה עם הבדלת היא שייכות בעיקר לתרופות. אנחנו נפגוש את המינונים כפי שאנחנו מכירים אותם מפיתום הקטורת, ונתבונן קצת בהסבר של השמות המופיעים שם. זה מופיע דף ו' עמוד א' באמצע. תנו רבנן, פיתום הקטורת כיצד? במילים פשוטות, שואלת הגמרא, כיצד רוקחים את הקטורת. והיא הולכת ומפרטת את הסממנים, כפי שהם מופיעים גם בתורה, פרשת כי תשא, חלק מהדברים בשמות מעט אחרים. הפיתום, הרכיכה, נעשית באמצעות הצורי, באמצעות הציפורן, החלבנה והלבונה. כל אלו שמות שונים של אה, אה, מרכיבים מהצומח. הצורי זה מה שמופיע בתורה בשם נטף. הציפורן היא השחלת שמופיעה גם כן. משקל 70-70 מנה, מנה 100 דינרים, כ-400 גרם. כל אחד מהם אה, הונח בתוך התערובת, תוך הרכיכה, במשקל של 70 מנה, של כ-4 קילו. לא, חשבנתי, לא מדויק. שבעים מנה זה שבעים כפול מאדינר, שזה ארבע מאות גרם, יוצא בערך עשרים ושמונה קילו של צורית, ציפור, חלבנה ולבונה. כלומר, כל אחד מהם שוקל את המשקל הזה. המשך, מור וקציעה, שיבולת, נרד וחרקום כל אחד מהם משקל שישה עשר. של שיסה סמנה, כל אחד מהם 16 כפול 400 גרם, שזה בערך, לפי חשבון פשוט, בערך כ שלושה, שלושה קילו, סליחה, שישה קילו של כל אחד מהאמור והקציעה שבו לתנרד וחלקום. הקוסט, לפחות לפי גרסה אחת, אומרים קוסט, כי קושט זה מילה בארמית שפירושה אולי אמת, קושט דברי אמת וגם פירושה בעברית, קושט דברי אמת. זה 12, 12 כפול 400 גרם, שזה בערך כחמקה חמישה קילו. קילופה, המרכיב שנקרא קילופה הוא של שלושה מנה, קילו 200. שוב, לפי חשבון של 400 גרם למנה. מהקינמון שמים תשעה תשע כפול ארבע מאות, בערך כשלושה קילו. בורית קרשינה, תשעה קבין. הבורית קרשינה זה למעשה, אה, ייתכן שזה שם של מקום. אה, קרשינה או שזה שם של צמח. תשעה אה, קבין, זה תשעה קבין, כל קו. זה חצי אה, דינר, חצי, חצי, חצי מנה. למעשה כל חצי מנה זה 200, אז 200 כפול אה, אה, כפול אה, 9 זה קילו 800. ין קפריסין, ין קפריסין, או שם של מקום מקפריסין, או שהוא מפרי מהחלק שנקרא קפריסין, בפירות יש קפריסין, אביונות, צלף, אז אחד זה הקפריסין, סיים תלתה וקבין תלתה כלומר, שלושה שאים ועוד שלושה קבים. אם אין לו ין קפריסין, מביא חמר חיווריין עתיק. נוסח, נוסחה אחרת, חיוור עתיק. היא, הממראה הזאת מופיעה גם בירושלמי בשינויים קלים. חלק כנראה מהדברים נש... שובצו בנוסחים השונים. אז כאן זה חיווריין. יש כאלה שמכירים את זה בעיקר כחיוור. חיבר זה לבן, חיבר, אז זה מביא חמר שזה יין, יין לבן ישן, זה אם אין לו יין קפריסין, אז הוא מביא את היין הלבן הישן, ואגב, המילה בורית כרשינה, ראשי מתרגם אותה כפי מה שאנחנו מכירים כיום, כן, הפסוק בנביא אומר, גם תכבסי בנטר ותרבי לך בורית. נטר זה סוג של כלי של חומר ניקיון וגם הבורית וכאן הוא כותב לנו את המילה המוכרת לכולנו סבון בורית זה סבון מילה בצרפתית. מלח סדומית רובע רובע הכוונה היא רובע הקו הכמות של המלח סדומית זה רובע הקו הקו אמרנו זה 200 אז 200 חלקי 4 זה 50, כ-50 גרם של מלח סדומית. מעלה עשן? כלשהו. יש עשב שנקרא מעלה עשן, והמיוחדות בעשב הזה, המשנה במסכת יומא פרקים, משנה י"א, משבחת, מגנה את בית אבטינס, שהם היו יודעים להשתמש בעשב הזה, ואז ליצור שהעשן של הקטורת ייתמר בצורה כזאת מיוחדת. ולכן זה נקרא אה, מעלה עשן, והם אה, מוזכרים שם לגנאי כי הם לא רצו ללמד כיצד עושים את זה. הכמות שמשתמשים במעלה העשן ובעשב הזה, כלשהו מספיק כמות קטנה כדי ליצור את האפקט של העשן. רבי נתן אומר, אף כיפת הירדן כלשהו, כיפת הירדן, גם כן שם של העשב שגדל ליד הירדן. בעיונים מובא לבבקמה <AS> שמדובר בוורד ויש פירשו שזה תשואה של דג הרמב״ם פירש כי הוא ענבר הכוונה היא משתמשים בו כדי לשוף בו את הציפורן אז זה אותו כיפת הירדן ככה ראשי כותב זה עשב גדל על שפת הירדן ואם נתן בדבש פסלה אם מוסיפים דבש על על, על הקטורת הזאת, פוסלים אותה. מזיכרוני אני אומר שברמב״ם חיסר אחת מכל סממניה, אה, הייתי באמצע מחילה, אם נתן בה דבש פסלה, הרמב״ם במורה נבוכים כותב שזה היה דרך עובדי עבודה זרה, כפי שהוא מתרץ לגבי עניינים שונים. חיסר אחד מכל סממניה חייב מיטה. מדוע זה כל כך חמור עד כדי כך שמתחייבים איתה? אז אנחנו יודעים שריהל וכוזרי כותב לנו איזשהו יסוד, הוא אומר ששורש האמונה זה שורש המרי. זאת אומרת, יש איזה גבול דק מאוד בין, בין ענייני קדושה לענייני טומאה. ולכן צריך להבין שברגע שאתה לא עושה במדויק את הקטורת, אז זה נחשב שאתה מקטיר קטורת זרה. אבל לא רק כתורת זרה, אתה עושה את זה בלב המקדש, בלב הקודש. ולכן החיוב הוא חמור מאוד, כמו אדם ש... ששופך מרק, לא בבית הפרטי שלו, אלא באמצע אירוע נשיאותי, שהדברים כמובן הופכים להיות מאוד מאוד חמורים, ועד כדי כך, היום משתמשים בזה תקרית דיפלומטית. אז כאן מדובר בתקרית הרבה יותר מסובכת שבבית המקדש. רבי שמעון אומר, הצורי אינו אלא שרף. הצורי זה לא העץ, זה השרף שנוטף מהעץ שנקרא כתף. בורית קרשינה שהזכרנו אותה, ששפים בה את הציפורן כדי שת... מה שכתוב כאן בורית קרשינה, כאן היא לא חלק מהקטורת, אלא המטרה שלה לשפשו את הציפורן כדי שתהא נאה. והעין קפריסין גם הוא לא חלק מהמרכיבים, אלא המטרה שלו לשרות את הציפורן כדי שתהיה עזה, שיהיה לריח חזק. ומה זה שהציפורשת תהנה שהיא שחורה, מבריקים אותה. והלא מי רגליים יפיל לה, הרי אתה יכול להשתמש גם כן במי רגליים, למה אתה לא משתמש בהן, למה אתה משתמש דווקא בזה? אלא שאין מכניסים מי רגליים למקדש. מדוע? אז אנחנו יודעים שבמה שאנחנו קוראים בסידור, זה מפני הכבוד, זה לא בגלל הרי רע, שגם החלבנה הרי יש לה ריח רע, ויש עוד שניים, שלושה תירוצים נוספים, שיש, שזה לא היה מרגליים ממש, היינו שתן, אלא מעיין שמכונה מרגליים, או שזה הכוהנים, או שמקום שהכוהנים רוחצים בו את הרגליים, נקרא מרגליים, או שזה מדובר במין העשב. הבעיה שלנו זה בשם, ולכן לא משתמשים בו. מסייע לה לרבי יוסי ברבי חנינדה, אמר קודש היא קודש תהיה לכם. מדוע לא מקבלים את המרגליים, כל דבר שבקודש צריך גם שיהיה לו שם מכובד. כל מעשיה לא יהיו אלא בקודש. ואי טבעי, המקדיש נכסיו היו בו דברים הראויים לקורבנות ציבור, יינתנו לאומנים בשכרם. אדם שמקדיש נכסיו יש בו דברים שראויים ש... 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 לקורבן ציבור, אז יינתנו, אפשר באותם, להשתמש באותם אה, אה, דברים. לתת כדי לשלם לאומנים. והאומנים עצמם, הם חוזרים ומקדישים משכרם. אין את דברים הראויים, מה אין אין הוא? איזה דברים ראויים. אם זה בהמה וחיה אז דיברנו על זה. אי עין עוד שמונים וסלטות, גם דיברו על זה. אלא מדובר בקטורת. אמר רבי הושעיה. אמר, מה שיישאר בסוף השנה, אז אפשר לתת לאומנים בשכרם. אמר רבי יהושעי, אותה ניתנת לאומנים בשכרם. ותניא מותר כתור את מה היו עושים. במה עושים מה שנותר? אז זה דבר מאוד מאוד יקר, אז היו מפרישים ממנה שכר האומנים, ואת השכר של האומנים מחללים אותם על מעות, ואז אפשר לשלם לאומנים במשהו שהוא היה פעם קודש. וחוזרים ולוקחים אותם מתרומה. חדשה, לוקחים מהאמונים מתרומה חדשה. מתקיף לרב יוסף, הבכולו מותרת תנא. ככה עושים בכל מקרה. תנא חוזרים ולוקחים אותם מתרומה חדשה, ואחל לא תנא. שם כתוב שחוזרים ולוקחים כאן, לא כתוב, ולמה אמר רב יוסף באחד מסוימניה.